סוכריה קטנה לצופים מחוץ לספירה שלנו, גרסה החרדית של הריקוד הברזילאי הזה מאוד פופולרי עכשיו, לא משנה, אני לא אעשה אותו בעצמי, ובמקום המילים הפורטוגזית מזכירים כמה פעמים מישהו בשם מוישה, אוקיי? תודה רבה שחזרתם אלינו, כי יש לנו באמת סרטון משעשע לפני סיום. כן, מדובר בסרטון שצולם בחתונה של הציבור החרדי, פס הכל ממש לא חסידי. אוקיי, אבל לפני הכל ניפרד מכם, וממך, ירדן, תודה רבה. תודה רבה. ועד כאן צינור לילה להיום, גיא לר יהיה כאן באותה שעה מיד אחרי לילה כלכלי ביום ראשון. עד אז שיהיה לכם סוף שבוע מצוין, להתראות. להתראות. כן, תראו מהסרטון. ביי.